לשס יש מנהיג חדש ישן, ועם הזהות של העומד בראש הפירמידה עוד לא הייתה ברורה בהתחלה, הכיוון של קמפיין הבחירות מבהיר ממכתיב את העניינים. שכבות חלשות, אנשים עניים, שקושי גומרים את החודש. ומי עומד בפרס? שס. ב-13 השנים האחרונות כמעט ולא עסקו בשס בשד הדתי, כעת גרם דרעי לעוד מנהיגי עבר לצאת מהבוידם, והוא רוצה לקטוף את הפירות. המפלגות מחפשות ספרדים לקשה את הרשימה, ואני רואה גם בשבוע האחרון כל המפלגות הולכות במודעות שלהם לבליט ולתת בולטות לנציגים הספרדים. אז זה כבר הישג לתנועת שס, ואני שמח בזה, אבל זה גימיקים. לשס כבר היה קמפיין בכיוון אחר שצונזר. אזרחים לנצחים נמצאים באמת תחת איום. תחת איום חברתי, כלכלי, בעיניי גם ביטחוני בעתיד. ולאחר שבתקופה האחרונה הם מגמגמים בסקרים, הם אולי הבינו שהישן והמוכר הוא גם הטוב. מפלגה שיש בה, בצמרת מנהיגים מבני עדות המזרח, כאשר מתחילים להיחלש או כאשר מצבם ככה בסקרים קצת נחלש, הם מיד מעלים, שולפים את הבקבוק, מוצאים משם את השד. דרעי זוכר וגם אורג לימים בהם הוא הביא 17 מנדטים, אבל כנראה שעוד מחפש את הדרך המובטחת לשם. אני עדיין לא רואה שהסיפור הזה, הסיפור הדתי, הולך עד הסוף. אריה דרעי לא הולך איתו בצורה מאוד רדיקלית, הולך צעד קדימה, צעד אחורה, אומר על הליכוד מפלגה של רוסים ולבנים, ואז חוזר בו. הפוליטיקה היום היא בהחלט אחרת, ותיקים הלכו, צעירים באו, והנושא החברתי נשאר, אבל בצורה אחרת. הדור הצעיר של המדינה הזו כבר לא חי שם, באותו שיח הדתי ישן שמפלג אותנו, שמפריד בינינו. זה מיותר, אנחנו צריכים להסתכל קדימה, אנחנו חברה אחת, מפלגות סקטוריאליות, זה דבר שלא יכול לעבוד. הקמפיין הדתי, חשוב לזכור, הכריע בחירות כבר לפני הרבה שנים. הצ'חצ'חים של הליכוד הם שינגימלים אם הם בכלל הולכים לצבא. על המשבצת של ישי, של האיש שנלחם במסתננים, יש עוד מתמודדים. השד הדתי עדיין איתנו, וככל הנראה לעוד מספר שנים. את הבחירות זה לא יכריע, אבל אם נאהב את זה או לא, הוא כנראה יכול להוסיף למי שירים אותו לא מעט מנדטים.